יש דבר אחד נוסף, סליחה, וזה שיעור ההשתתפות בהצבעה. כיוון שמה לעשות שאנחנו יודעים שאלה שלא משתתפים כרגע בהצבעה, הם לא מתפזרים בצורה שוויונית או פרופורציונית בין הגוש הימין והשמאל. כלומר, יותר אנשים שלא משתתפים בהצבעה שייכים לשמאל? נכון. ככה זה היה בבחירות. מה, זה אנשים שמתוך איזה סוג של אדישות וככה וזה, אומרים לעצמם, תודה רבה, הרי הכל ברור לגמרי, אני לא הולך לקלפיות? או שאומרים, אין בשביל מי להצביע, כי אף אחד מהם לא ממש מושך את הדבר הזה, ואנחנו רואים את הדברים האלה למשל גם בין היתר בתוך המגזר הערבי. כן, שאנחנו רואים את האחוז שיעורי הצבעה נמוכים. מינה, תגידי. אני רוצה קצת להבהיר את זה, כי לאנשים מאוד קשה לתפוס את הנושא הזה של הימנעות. אנשים חושבים, אני לא הולך לקלפי, אז הפתק שלי נזרק לפח, שעושה את כל הכוונות שלי, אין לי פתק, אני לא הולך לקלפי. אבל אני רוצה להסביר את זה. קדימה לא קיבלה בקלפי 28 מנדטים. הליכוד לא קיבל בקלפי את ה-27 מנדטים. חלק גדול מהמנדטים, בערך רבע מהמנדטים של קדימה ושל הליכוד, של כל המפלגות, באו מקרב אלה שלא הצביעו, כי זה מתחלק בפרופורציה. עכשיו, מאחר שכמו שאמרנו שהם בקרב אלה שלא הצביעו, יש משקל גדול יותר למפלגות השמאל, או לתומכי השמאל, לא למפלגות השמאל, אלא לתומכי השמאל. אז אם הם יבואו להצביע, זה יכול לשנות את זה. תגידי.